היי, עשיתי הזמנה ממיי פרוטיין, לטס גו. מה הזמנת? מלא חטיפי חלבון, מלא. מה, איזה? למה לא שאלת אותי מתאים? אני גם לא יודע מתאים, אבל אנחנו נטעם את כולם. כולם? כולם. אז חלבונים שלי, היום אנחנו הולכים לטעום את כל סוגי חטיפי החלבון של מיי פרוטיין. שימו לב לדבר הזה, ארגז שיש בו מעל 20 חטיפי חלבון, ואני ובונזי הולכים לטעום אותם אחד-אחד, לדרג אותם אחד אחרי השני. בסוף הסרטון תישארו עד הסוף, ותראו שאנחנו מדרגים את הטופ 5 חטיפי חלבון של מיי פרוטיין. זה הזמן להשאיר לייק לסרטון ולחכות לדבר המדהים הבא שהולך לקרות. טוב, אז אנחנו כאן עם החטיף הראשון של מיי פרוטיין, ואנחנו פה עם ליירד. כל החטיפים יהיו בלינג פה ליד הראש של אינבל, עם הערכים שלהם והכל, ואנחנו נטעם אותם, ומיד נגיד לכם כמה במדד שלנו. לא אמרת איזה טעם זה. זה ליירד קוקיז אנד קרים. הוא טעים, וואו, מפתיע ממש, גבוה. טוב לי מאוד החטיף הזה, הוא טעים לי. אני נותן לחטיף הזה, חברים וחברות, 8.5. 7.5. החטיף הבא שלנו הוא... ליירד, צ'וקלט סנדי. בלינג! גם חתכות. קולטים את השכבות. האמת שזה נחליף. זה הרבה יותר כבד מהקודם, אם כבר כבד. יותר קשה לי לוס, אבל זה יותר טעים לי, אני לא יודעת. 8 בדיוק. אני גם נותנת לזה 8. 8, let's go, תני לי פה אחת. טוב, החטיף הבא. חטיף הבא. טוקלט פינאט פרצל. בלינג. זה החטיף והערכים שלו. בוא ניתן. יעני בייגל למלוח. קצת נמעך פה. אוי, מרקם שונה, תראו. וואי, זה באמת מרקמים שונים. וואו, אחי. אוי, זה מלוח גם. אוי. אוי, זה יותר צ'וי כזה. וואו, לטס גו. אני לא אהבתי. וואו, למה לא אהב? יש פה משהו שיש לו, אולי זה הבוטנים האלו, הפרצל? נו. זה. מה רב הבוטנים? מלוח, כיפי. 9/10. תקשיב לי טוב, 9/10, גם הערכים שלו הם הכי פחות משלושת הליירד שטעמנו עד עכשיו. וואו, גם המרקם נדיר. 7. מה? אבל איך? מה יש לך? אנחנו עוברים לקריספי וואפר. אוו, לא ולאי. שימו לב שהקריספי וואפרס, קריספי וואפרס, יש להם 15 גרם חלבון, אבל כמעט אותם קלוריות של 20 גרם חלבון, אז הערכים של זה די מאפנים. אבל אני חושב שהטעם של הוואפרס... זהו, לפעמים זה שווה את זה. ממש שווה את זה. או, יש פה שניים, אחד לי, אחד לך. לחיים. בואו. בואו! בואו, זה נגמר לי מהר בפה. וואו. אהבתי את המרקם, לא אהבתי את הטעם. וואו. אבל אני לא יכול לתת לזה יותר מהקודם. נכון. היה לי ממש טעים, תקשיבי, אני אתן לו גם 9. אני נותן לזה... 9, זה היה מקבל יותר מ9, אם היה לזה ערכים יותר טובים. 6.5. וואו, עכשיו אנחנו עולים לקלוריות הגבוהות, חברים וחברות. 345 גרם על 20 גרם חלבון, שזה בעצם אוט פלאפג'ק. שימו לב, הערכים פה, ליד אינבל, שימו לב לדבר היפה הזה. וטעם שוקולד, המטרה היא באוט, לדעתי, זה להוסיף קלוריות ולעשות את 20 גרם חלבון האלה עם הרבה פחמימה. וואו, נראה כמו עוגה. כן, זה פלאפג'ק. אני רוצה את זה פה ביס. יכול להיות, בוא נו, לא חשבתי על זה. הבנתי, אוקיי, כבר הבנתי מה אני אוכל פה. וואי, זה טעים, מה עובר עליי? מבקר. נכון, זה מה שאמרנו כל הסרטון. זה טעים נורא. רבנו מים. רבנו מים. אבל זה לא משהו שאני אוכל ככה סתם באמצע היום בגלל הערכים. והערכים מורידים משמעותית את התוצאה של הדבר היפה הזה. אני נותנת לזה 8. 7.9. קצת פחות. ממש קצת פחות. חברים, לא לשכוח, שימו לייק לסרטון ותעשו סאב לערוץ. תודה רבה לכל מי שכאן צופה, ואנחנו נעבור לחטיף הבא. אוקיי, זה טעם שנשמע דוחה, אני מצטערת. דארק צ'וקלט אורנג'. אימפקט. בלינג. זה הערכים והחטיף עצמו. אני קצת מפחד מהטעם הזה. את ראשונה, אני מפחד. מה, מגיל? תפוז מכה. מי שאוהב שוקולד תפוז, זה מדהים. המרקם שלו טוב, אבל זה פשוט שוקולד תפוז. אוי, זה פשוט מגיל. אבל יש לי טעם של שוקולד תפוז. 4? 4. בואי נעבור למשהו טעים אולי. שוב חוזרים לליירד. אם בלא יודעת, אנחנו עושים טעם של בבל טי. מה זה בבל טי? תה מבעבע? לא, בועות עם תה. זה טפיוקה? כן. וואו! הם ממש מתחכמים פה, וזה נראה כאילו טבלו את זה בקקי של ארנבת. שהם כזה, זה גללים של איילת. לא זכרתי שזה הטעם שלו. What the fuck? זה טעים. אתם מזכירים דובשניות, איך אני אוהבתי דובשניות? נכון. 8.2, כן, זה מתוק מוגזם. 7.5. פינאט באטר, ליירד. עוד ליירד אחד שהוא רק פינאט באטר, ואין על פינאט באטר בעולם. מי שלא יודע אנגלית, זה חמת בוטנים. ואם אתם לא אוהבים חמת בוטנים, זה הזמן להוריד עוקב מהערוץ ולא לפנות אליי לעולם. כי חמת בוטנים זה החיים! יש חתכות, ואני אוהב את זה שכל ליירד הוא במרקם שונה. אני לא אוהבי את המרקם. זה לא טעים, אני מצטער. 6. 7.3. וואלה, מאכזב ביותר. או, יש לך עוד פינאט באטר. או, עוד פינאט באטר. לא לדאוג. של אימפקט. עכשיו נוכל להשוות בין הפינאט באטר. מה? וואו, זה נראה שונה. זה לבן גם. זה לבן, זרי. פלינג. זה האימפקט, וזה בטעם שוקולד לבן כנראה, מצופה. אוי, לא. לא אהבת? אני אוהב את המרקם הזה. הרבה יותר טעים. אני לא יכול לראות שזה עכשיו שעה. אבל זה טעים. זה לא מגרד את השמונה. 7.6. טעם של ילדים. זרי. פלינג.
Layered birthday cake. אוי, זה נראה כמו יוניקורן שנחת עלינו. כאילו אמור להיות יפה, אבל זה קצת מאור. שנחת עלינו והתרסק. וואי, זה אמור להיות, אוי. אני כבר סיימתי. שם משמור, כי אני גם פולט את זה. מפתיע ברמות קשות, כי חשוב שזה יהיה יותר מגיל. זה לא נורא, זה פשוט טעם. מתוק ממש, מרגיש שכאילו שמתי ויטמין צ'יק על האורז, אני אתן לו 8. מה? לא, פחות, 6. חטיף הבא. זה לא חטיף, זה, שימו לב לעוגיה האדירה הזאת, בגודל של, לא בגודל של הראש שלי, אולי בראש שלך, לא, בצבע שלך. אכלתי את זה כבר. וואו, ריח של עוגיה. זה טעים. אם מחממים את זה במיקרו ושמים על זה גלידה, זה מטורף. מעניין. אני נתתי לבייק קוקי 8.7. Let's go. טעים היא ממש גבוהה אצלנו. האמת שזה היה ממש טעים. ממש טעימים פה, אבל חושב שזה סבל. ערכים לא טובים, אה? הייתי נותן את זה מעל 9 אם זה הערכים טובים. מצ'ה ברייק בר. אני מאוד אוהב מצ'ה, כמו שאתם יודעים. הוא גם תמיד בא בסגנון כיף כיף כזה. אנחנו נפצע אותו, והוא ירוק מבפנים. מפתיע. אני כל כך אוהב מצ'ה. טוב, הערכים הכי גורם. עכשיו חד משמעית, ואתה הכי טעים עד עכשיו. שוקולד, 7. טוב, זה אחד שהתרגשתי לב מאוד. אוי, זה נראה מזעזע. שוב, לייר איסטר אג, בצד פסחה של הארצות הבריטים. זה הציבוניות האלה. לא דומה, משהו. כמו בורקס. אוי, מרקם כיף. מרקם כיף וחתכות מעולות. ויש לי כבר תוצאה ממש ממש טובה לתת לזה. 7. 6.9. זה השם הכי ארוך עד עכשיו, שימו לב. אוי, שוקולד לבן, אני רואה פה. רואה פה ווייט שוקולד. אוי מיי גודנס. זה נראה כמו ארוחה שלמה. זה כאילו סמורז. מרשמלו וזה. אני לא אוהבת מרשמלו. אוי, זה מרקם רע. אוי, לא. כי זה נפצע. וואו. What the fuck. וואו, אחי. שוק. וואו. היא נתנה עוד ביס אפילו, אני בשוק. לא, כי לא אכלתי את המרשמלו. מה, למה זה טעים לי? אבל שוב, הערכים זה לא חטיף חלבון, להזזל. זה ארוחת מלחים עם קצת גרם חלבון. זה כמו לאכול במבה. במבה זה לא חטיף חלבון, אבל יש בזה הרבה חלבון. טעות. 8.5. פופרול. חטיף חלבון עם ערכים זבל. זה סבבה, זה ערכים סבבה. זה ערכים סבבה ביחס לחטיף. זה מושלם. זה יום. אני אמרתי לך. וואו, איזה כיף! זה אומר, יש איזה דם של ריבת חלב, מקום ראשון. ממש בא לי מים, אבל אני לא אשתה אותם, כי טעים לי בפה. וואו. 9. הלירד האחרון להיום, חבר מחברות. טוב, זה בטעם לוטוס, זה נראה פסיכודלי. כל הלירד נראה טוב. כל הלירד נראים טוב, וכל אחד מהם במרקם שונה שזה נדיר. אוי, אכול זה כיף. אכול טובות. טעים. אתה מלא בסוף לטעם לוואי מוזר? זה השבע וחצי הקלאסי. 8.1. קריספי וואפרס! אני חושב שהקריספי וואפרס הולכים להיות מדורגים גבוה, כי אנחנו באמת אהבנו את הקודמים, ושוב זה מגיע בשניים. וואו, זה יפה זה. או, יש. לא, זה הזוי. תקשיבי, זה מפיל אותי מהרגליים. לא. זה טעים! אני פשוט לא אוהבת ופלים כל כך, חוץ מלואקר. מה? אבל זה מושלם! לא, רק לואקר. אני מצטערת, אני טים לואקר לבד. זה בין הגבוהים פה, חבר'ה. 9.1 זה הכי הרבה עד עכשיו. 8. אז הבא בתור שלנו הוא מאוד מוזר. זה, אני נותן את הבמה בשבילך. כי את היית צמחונית וטבעונית. מיי ויגן. לא אכלתי את זה אף פעם. זה מסריח, יש איזה ריח מאוד טבעוני. אבל זה נותן לי קונספט של משהו טבעוני, יש פה תמרים, יש פה כזה אגוזים. זה חלבון אפונה. חלבון אפונה. ולכן אני אוהב את זה, תגיד לך. הם אף פעם לא שמים אגוזי מלך, כאילו אני תמיד חושבת. אם בא אלרגית לאגוזי מלך. אם היה איזה ערכים מטורפים פסיכודליים, הייתי עף על זה, אבל זה סתם. וואו, מרקם נורא. מלא חתכות, מלא. אבל זה לא כזה מגעיל כמו שחשבתי. 6.8, כי 7 זה לא, והערכים לא משהו, אז ירדו לזה גם נקודות, 6.8. 6.6. ולחטיף האחרון שלנו, שכנראה יהיה הכי טוב עד עכשיו, בוודאות. בהתחייבות, קריספי וואפרס, כמו שאמרנו שהם ממש ממש טעימים ואני אוהב אותם ביותר, עם ערכים נחמדים, לא נורא בכלל, בטעם שוקולד הייזלנאט. אוי, יש איזה ריח לא כזה טוב? חי. מה? חי זה כבר. אולי זה מקולקל? בבקשה תפתיע אותי, בבקשה אלוהים. זה הטעם של אבקת חלבון הזה. איזה כיף שהשארנו אותו לסוף. וואו. שוקולד אגוזים, מה אפשר לטעות? זה כמו נוטלה. עם כתם לוואי בסוף קצת מוזר, וואו, זה אפילו מוריד נקודה. זה התחיל מהדבר הכי טעים בעולם, ירדתי פה לדבר הכי מגעיל בעולם, טעם לוואי הזה, פלוס הערכים והכל, זה הפך להיות 8. טוב, אז טופ 5 חטיפי החלבון שלי, אנחנו נדרג אותם מהאחרון, מקום 5 למקום הראשון, ובמקום ה5. העוגיה! בייק קוקי דאבל צ'וקלט, מקום 5, שימו לב, זה העוגיה, כל הכבוד, תודה רבה לך, עוגיה. הוא במקום הרביעי... פלינג! דקו. בין 3 חטיפים. בין 3 חטיפים, חברים וחברות. יש לנו פה את הליירד בטעם צ'וקלט פרצל, שהיה מלוח ומדהים. כמובן את הוואפרס, שהוא מאוד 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 חזק אצלי, ואת הפופרול. אז במקום הרביעי אני החלטתי אחרי מחשבות רבות, לתת אותו לפרצל! מקום רביעי! פרצל, מקום 3, בין 2 היפים האלה, זכה... וואפר!
הוואפרס, פינאט באטר, לוקח את המקום השלישי והמכובד. מיד אחריו הפופ רול במקום השני, הוא במקום הראשון. אי אפשר להגיד לא לוואפרס, לקחתי את וואפר צ'וקלט כמקום ראשון. מכל חטיפי החלבון פה, הוא הפתיע אותי, הוא הדהים אותי. שמרתי לעצמי עוד חתיכה לאחר כך, כי הוא טעים ברמות, הוא כיפי הוואפר, והוא נפלא, והערכים שלו די יפים ובינוניים, ואני מאוד אשמח לאכול אותו, והמרקמים של הלייארד פשוט לא זורמים לי, והאימפקט חרה, וכל האוטים מלאים בקלוריות, וזה בדיוק מה שאהבתי במקום הראשון שלי. תודה רבה לכולם. עכשיו אינבל שלנו תיתן לנו את הטופ 5 שלה, ותקריא גם בעצמה ותדרג גם בעצמה. במקום החמישי, בגלל שיש לו ערכים זבל, דאבל דו בראוני עם הווייט צ'וקלט שאני מת על זה והמרשמלו שאני שונא, זה היה פשוט טעים. מכובד. ומקום רביעי, מקום רביעי יש טקו. גם לך יש טקו? היה את הבאבל טי, בראון שוגר באבל טי, שזה הלייארד, והפלאפג'ק אוריג'ינל, שזה היה ממש טעים, אבל הערכים לא משהו. אני אתן לזה, לזה את המקום הרביעי. אוקיי. כי הערכים שלו לא טובים, ושניהם מאוד טעים. מעניין הבאבל טי שבחרת את הלייארד מקום שלישי. אז אני נותנת לו מקום שלישי, לבראון שוגר באבל טי. יפה, מקום שני. ובמקום השני. שני. תראה, זה הוואפל. הוואפל שאתה נתת לו מקום ראשון. נתתי לו מקום ראשון והרגתי אותו. איך זה הגיוני בכלל? אני לא יודעת איך נתתי לזה לקרות, אבל נתתי לו דירוג גבוה, כי אני פשוט חושבת שזה טעים, זה פשוט וואפל. מי שאוהב וואפל, שזה רוב האנשים בעולם, אז איך נתת מקום שני? אני לא יודעת, אני היה פה קצת בלבול, בסדר? היה פה בלבול, אבל הוא מאוד גבוה. לאנשים שאוהבים וואפל זה מדהים. במקום הראשון. בואו נפנה מקום. לדבר המדהים ביותר, שגם קיבל פה ציון יופי יופי אצלי מקום שני, שגיליתי לכם, וצלין במקום ראשון. הפופרו! שהוא קיבל 9, הוא היחיד שקיבל 9, לכולם נתתי פחות מ-9. וואו. כאילו בפער, בפער. פופ רול באמת טעים. כל הכבוד לנו. תודה רבה לכם שצפיתם, חברים וחברות. אם תרצו לראות עוד סרטונים כאלה בסגנון, זה הזמן להגיב ממש עכשיו. אני אתן לכם כמה שניות בזמן שאני אסתכל על אינבל. תודה רבה שצפיתם, חברים. נתראה בסרטון הבא. אני שון חלבון, זאת אינבל חלבון. אם ניפרד, זה יהיה ממש ממש עצוב. להתראות.